2009, צה"ל מתחיל לבדוק אפשרות לרכישת תותחים חדשים במקום התותחים הקיימים, כדי לסייע לכוחות המתמרנים, ובוחן חלופות בארץ ובעולם. 2017, הרמטכ"ל ושר הביטחון מחליטים על רכישת תותחים חדשים. 2018, הקבינט המדיני-ביטחוני מחליט על רכישת תותחים חדשים מאלביט, שווי העסקה עומד על מיליארדי שקלים. מבקר המדינה בדק ומצא שורה של ליקויים בתהליך קבלת ההחלטות בנוגע לרכישת התותחים החדשים, מערך שהוא גם בעל משמעויות ארוכות טווח והעלויות שלו גבוהות. עד מאי 2017, זרוע היבשה בצה"ל לא בחנה מה מקומה של האישה ארטילרית בתמרון הצבאי כיום, והוועדה המתכלית שמונתה לא הציגה את התועלת שבהחלפת התותחים. עוד התברר כי בשנת 2014 בוטלה הדגמה בארץ של התותח הגרמני שהיה המתחרה העיקרי של התותח הנבחר מתוצרת אלביט. המל"ל לא הציג לקבינט חלופות שאינן תותחים ככלי נשק אפשריים, ומשרד הביטחון הציג לגבי התותח הגרמני הערכת מחיר כפולה מזו שהייתה בידיו. משרד מבקר המדינה ממליץ לבחון מהם הנושאים שנדרש לכלול בעבודת מטה לצורך קבלת החלטות כבדות משקל לגבי רכישת מערכות נשק יקרות ומשמעותיות לצה"ל. עוד ממליץ משרד מבקר המדינה להקפיד להציג למקבלי ההחלטות את כל המידע הרלוונטי. לדוח המלא כנסו לאתר מבקר המדינה. משרד מבקר המדינה בדק את תהליכי קבלת ההחלטות במערכת הביטחון בנושא ההצטיידות בתותח החדש.